93% מילדי הגיל הרך בירושלים המזרחית לא משולבים בגנים העירוניים, כשרק 3% מהילדים שנמצאים בטיפול לשכות הרווחה משולבים במסגרות כמו מועדניות ומעונות. הכתבה של עינב חלבי. גן ילדים שמתחתיו חוות עיזים. המשחקייה ממוקמת על הגג, 40 ילדים בתוך חדר של 30 מטרים ריבועים, והבניין חורג מהתקנים של משרד החינוך. כך נראים גני הילדים במזרח ירושלים ב-2012. בואו נסתכל מאחורה, כאן עומד בית ספר למשל, זה דוגמה, בית ספר שהוא מחולק לשלושה בניינים, וכל בניין זה קיים במקום אחר. זה גן יסודי, גן ילדים במקום אחר, ועוד כיתה, עוד כיתות של הגן הזה נמצאת פה עוד בניין במקום אחר. אז זה ביתרון של הזה. זה ביתרון שהעירייה ומשרד החינוך מיישמים במזרח ירושלים. בואו מוצאים לך גן שזה בתוך בית, שזה מועד בית אפילו, לא מועד גן ילדים, וזורקים בכיתה פה ובחדרים, לא בכיתות, זה לא כיתות, זה חדרים. המחסור הגדול במבנה גני ילדים לצד מערכת חינוך מוזנחת במיוחד, כשמדובר בגיל הרך, מעמידה את חוק חינוך חינם מגיל 3 בגדר בלתי אפשרי ליישום. אני רואה בחוק חוק מאוד חיובי, אבל יישומו זה כנראה שמשרד החינוך שעומד בראשו השר גדעון סער הולכים לעשות אותו דבר, כפי שאומרים מבית ספר כאן מאחורה, שמזכירים בניינים, מזכירים בניינים ודוחסים ילדים לתוך בניינים בשביל להגיד שאנחנו כן עשינו את זה. البلديه فشو حكوا للاهالي حكولهم روحوا دبروا بيت انتو في رخصه واحنا بدنا نفتح لكم يعني الاهالي لاخر السنه لحد الان كانوا بدهم روضه ما فيش روضه האגודה לזכויות האזרח דרשה מהעירייה הערכות מיוחדת ודחופה לקראת שנת הלימודים הקרובה ומציאת מסגרות חינוכיות המתאימות לכ-14,000 ילדים שאינם משולבים בגנים העירוניים. לא נראה שום סימן מצד העירייה או משרד החינוך לעשות מאמץ יתר על מנת לשלב את הילדים האלה במסגרות חינוכיות בשנה הקרובה. אנחנו רואים שמדובר בחוק שנותן אפשרות לשלושה שנים. ירושלים המזרחית כנראה שלא תיהנה מחוק חינוך חינם. בעיריית ירושלים רוצים שילדי מזרח העיר ילמדו שירושלים היא עיר מאוחדת, כשהגן מעל חוות עיזים או כשאין מבנה לגן בכלל, קשה להבין איפה רוצים שהילדים ילמדו על העיר שחוברה לה יחדיו. הנה תגובת עיריית ירושלים. בעקבות החלטות ועדת טרכטנברג יוכלו כלל תלמידי מזרח העיר ליהנות מחינוך חינם מגיל 3 בתקצוב המדינה, ועיריית ירושלים מעודדת את כל הגנים לפעול על פי הקריטריונים שגיבש משרד החינוך בנושא. עד כה נרשמו 1,171 תלמידים למערכת הרישום העירונית בגילי 3-4. עיריית ירושלים פועלת לאיתור מבנים מתאימים לסחירות ועושה כל מאמץ על מנת לספק מענה לצרכים החינוכיים של כלל התושבים.